לפני שנדבר פוליטיקה אני רוצה לדבר עליכם מי כאן בקהל לומד משפטים בהרמת יד? וואי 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 ומי לומד מינהל עסקים בהרמת יד? Okay. טוב אז כמה מילים למשפטנים וכמה מילים, מילים לניהול עסקים קודם כל המשפטנים בעוונותיי גם אני למדתי משפטים, אין לי, לא עשיתי סטאז' והכל אז בדיוק הקמתי את החברה אבל אני באמת עכשיו רוצה לתת כמה טיפים מעשיים שאני חושב שאולי יעזרו והם רלוונטיים גם ברמה האישית שלכם גם ברמת המדינה יש שני סוגי עורכי דין שיצא לי בעיקר בהייטק לעבוד איתם כמנכ״ל הסוג האחד הופ, הסוג האחד זה עורך דין שאתה רוצה נניח לעשות עסקה עסקת מכירה או עסקה כלשהי והעורך דין בא ומרוב שהוא דואג לך ולכל סיכון אפשרי הוא חושב על 200 תרחישים ובונה חוזה ענק ורב עם הצד השני ורב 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 והעסק העסקה נדחית ומתעכבת ונמרחת על פני חודש, חודשיים, ארבעה חודשים, חמישה חודשים ולפעמים העסקה לא קורית בכלל זה רוב עורכי הדין לצערי בעצם הם בולמים את העסקאות לא מרוע, אלא כי הם רואים את עצמם כאחראים לדאוג לכל הסיכונים האפשריים. חוץ מסיכון אחד, שהעסקה תידפק. ויש עורכי דין אחרים, ואני אומר מנקודת מבט לקוח, אני פה הלקוח, שהם נכנסים לנעליים שלך, מבינים מה אתה, רוצה, מה אתה רוצה, שזה בעיקר להתקדם, לסגור עוד עסקאות, להגדיל את החברה. וכן הם דואגים לסיכונים שלך אבל עם שכל ישר ואני קורא להם אנבלרס מאפשרים ואני מפציר בכם תהיו מהסוג השני עורכי דין שמבינים את הצרכים של הלקוחות הדבר גם נכון ברמת מדינת ישראל היום בגלל עוד, עודף משפטיזציה ואני אומר פה דבר לא פשוט מדינת ישראל משותקת בהמון תחומים Uh, יכול שר תחבורה לרצות לסלול כביש וכל המשרד נרתם וכולם נרתמים ואז איזה פקיד יועץ משפטי בן 26 אומר לא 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 לפי סעיף 27 ד' סעיף קטן 2 רומי אי אפשר והמון המון דברים נתקעים במדינה ממנים או לא ממנים רמטכ"לים לפי מה חושבים שבג"ץ יגיד זה לא נורמלי הממשלה צריכה למשול יועצים משפטיים צריכים לייעץ ושופטים צריכים לשפוט לא שופטים צריכים למשול ויועצים משפטיים צריכים לבלום אז זאת העצה הגדולה לעורכי דין ועוד עצה לחבר'ה שלא לומדים מינהל עסקים אני אגיד משהו לא פוליטיקלי קורקט אני רואה שרוב החבר'ה פה צעירים ככה סביב השלושים מי שמתכוון ליזום מיזם כלכלי חברתי השנים הטובות אפשר בכל גיל אבל עדיף יותר צעירים יותר קל ליזום להקים סטארט-אפ חברתי כלכלי או כלשהו כשאין ארבעה ילדים ומשכנתה ובכי במסדרון שאתה צריך ללכת חמש פעמים לעגלת התינוק אז ההצעה וזה גם גיל שאתה יכול לטעות אתה יכול לפשל אתה יכול לא להצליח אז ניסית ארבע שנים משהו. כלומר, אני מאוד מאוד ממליץ, מי שיש בו את הנטייה, את הגן הזה של להקים משהו, just do it. ת, תלכו על הדבר הזה, אל תחכו. עכשיו, אני לא אומר שאי אפשר, אפשר, מי שהקים את מקדונלדס למשל, אה, אה, ברח לי השם, ריי... ריי המבורגר. לא, לא ריי המבורגר. אה, לא משנה, ב, ברח לי השם. אז הוא עשה את זה בגיל מבוגר. אפשר כן ליזום הרבה דברים בגיל מבוגר, אבל אה, בהחלט, מי שיש לו את הגן, א', ללכת על זה. יש משפט מקסים של טדי רוזוולט, שאני הולך לאורו הרבה שנים, שאומר, תיכנס לזירה, תיאבק, לפעמים תחטוף מכות, לפעמים תדמם, לפעמים תיפול, לפעמים תיכשל, אבל לפחות, גם אם הצלחת, אתה תרגיש... את ההתרגשות, וגם אם נכשלת, אתה לא תהיה עם אותן נשמות הססניות שעמדו בצד ורק העבירו ביקורת. אין מה לעשות. אתם יודעים, יש לי המון ביקורת על בנימין נתניהו, אני אומר את זה, אבל דבר אחד צריך להגיד לזכותו: הוא בזירה, הוא נלחם, הוא סופג, ומה קוד ומה לא, ואני מעריך את זה. חוץ משעוד רגע אני אבקר אותו, אבל uh, באמת, אז, אז בכל תחום, לא לעמוד בצד, להעביר ביקורת זה הכי קל. עכשיו לא יכול בלי מילה פוליטית על אירועי סוף השבוע אני שומע שרוצים להקים גוש שמאל חוסם אז חבר'ה צריך להיות רציניים תעשו את החשבון אין שום סרט אין שום תסריט אפילו אם חנין זועבי תהיה שרת החינוך במדינת ישראל אין לה שמאל גוש חוסם לכן השאלה האמיתית בבחירות הקרובות הם רק דבר אחד ראש הממשלה הוא יהיה נתניהו זה מאחורינו השאלה האחת היא איזו ממשלה תהיה לו ממשלת מצנע, לבני, נתניהו או ממשלה לאומית יציבה של הליכוד והבית היהודי בתור השותף המרכזי זאת השאלה היחידה שעומדת בבחירות הקרובות ו... צריך להיות מודעים שמנהג העבר היה שכל פעם אחרי הבחירות, תסתכלו בבחירות האחרונות, נתניהו מיד הלך והביא את אהוד ברק, אולי יש לו את הסיבות שלו, ואני לא יודע מי יהיה אהוד ברק הפעם, יכול להיות שזה יהיה עוד פעם אהוד ברק, שישאבו אותו ויצמיחו אותו כמו את משה דיין. מי שרוצה לדאוג לממשלה לאומית, ממשלה יהודית, ממשלה ציונית, ש, שתדאג להחזיר את הערכים, להוריד את המחירים, לדאוג לשוויון בנטל, ואני אומר לכם, רק אנחנו באמת יכולים לפתור את סוגיית השוויון בנטל, בגלל שאנחנו מחוברים לשני העולמות, צריך ללכת עם קו של בית יהודי גדול מאוד וחזק.